שלום וברכה לכל חיילינו ובוגרינו דבכל אתר ואתר. השבת, פרשת תצווה. בפרשתנו אנחנו עוסקים בכבוד ותפארה. לא כבוד ותפארה של בית או של מדינה, אלא בכבוד ותפארה של כהן גדול, וכבוד ותפארה של בניו הכהנים מהידיעותות. התורה מפרטת לגבי בגדי הכהונה, ובוודאי שבתוך הפירוט הזה ישנם סודות גדולים שצריך לבוא ולבאר ולגלות. אנחנו נתמקד באיזו שניות שקיימת בין שני סוגי בגדים. ישנה בבגד באפוד, ישנם כתפות. ועל הכתפות, כתפות האפוד, יש שתי אבנים. כן, אבן הכתף האחת ואבן על הכתף השנייה. על האבנים הללו רשומים שמותם של בני ישראל. הכהן הגדול הולך בכל רגע ורגע עם אבנים על הכתף. הוא מרגיש על כתפיו את כובד המשקל של עם ישראל. שמותם של שבטי ישראל רשומים על הכתפיים שלו, והוא הולך בכל עבודתו במקדש, כאשר עם ישראל מוטל על כתפיו. הוא מרגיש את זה, הוא חש את זה, הוא לא יכול לעבוד בלי כובד המשקל הזה על כתפיו. בגד נוסף מאותו סוג, הוא חושן, או יותר נכון, אבני החושן. ישנו איסור מאוד מעניין שאסור לחושן לזוז מהלב של הכהן. ישנו איסור. החושן חייב להיות תמיד על ליבו של הכהן הגדול. ומה יש לנו בחושן? יש לנו 12 אבנים, שעל האבנים הללו רשומים שמותם של שבטי ישראל. השבטים, עם ישראל, תמיד, תמיד, תמיד מצוי על ליבו של הכהן הגדול. כשהכהן הגדול עובד, כשהוא הולך, כשהוא מקריב, כשהוא נכנס לקודש, תמיד, תמיד, עם ישראל על הכתפיים שלו, עם ישראל בלב שלו. בניגוד לזה, ישנו את הציץ. על הציץ רשום קודש להשם, על מצחו תמיד, על הראש. תמיד הכהן הגדול הולך עם הביטוי קודש להשם. השניות הזו בין עם ישראל, קודש להשם, באים לבטא בעצם שלמות אחת גדולה, שאמורה בעצם ללוות לא רק את הכהן הגדול, הכהן הגדול הוא סימן לכל אחד ואחד מעם ישראל. כשאנחנו פועלים בעולם, אנחנו פועלים למעשה בשתי שליחויות, שכל שליחות אחת כשהיא לבדה היא חסרה. ישנה את השליחות שאני שליח של עם ישראל. עם ישראל כשאני מהלך בעולם הוא תמיד על כתפיי, הוא תמיד בליבי. גם כשאני עוסק בענייני הפרט, תמיד אני חושב על הקשרים לאומיים. אני אף פעם לא עובד לבד, גם כשאני עובד בעניינים פרטיים של פרנסה, של בניית בית, של מקום מגורים, של עשייה, תמיד, תמיד, תמיד עם ישראל על כתפיי, עם ישראל בליבי. אבל זה לא מספיק. אנחנו גם צריכים להיות תמיד על ראשנו קודש להשם. גם זה, אם אני עובד רק קודש להשם, גם זה יהיה חסר. כי אי אפשר להיות קודש להשם בלי עם ישראל. שני הבגדים האלה משלימים אחד את השני לעניין של, והופכים לשלמות אחת גדולה. שמצד אחד אני עבד לעם קדוש, שלוחי דידן, ומאידך גיסא אני שליחו של הקדוש ברוך הוא. כן? שלוחי דרחמנה. ושני העבודות האלה, כן, שלוחי דידן ושלוחי דרחמנה, שניהם באים ומבטאים עניין אחד שלם, לא רק בכהן הגדול, אלא בכל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו עבדי השם ועבדים לעם קדוש. שנזכה בעזרת השם למלא את השליחות הגדולה הזאת, הן השליחות של הקדוש ברוך הוא, הן השליחות של עם ישראל, בכל רגע ורגע, בכל זמן נתון, בעיקר בימים כאלה שהם ימים של מלחמה, ימים של ברור, בעזרת השם גם יהיו ימים של גאולה. אמן, אמן, סלו ועד.